אבל כמועדון. יצאנו לדרך, הפועל ראשון לציון. באותה תלבושת, לאותו כיוון, מול אותה קבוצה. 29-24 הייתה תפוסת המשחק ביום שישי האחרון במחזור ה-11. אגב, בתום המשחק הזה, הליגה יוצאת לפגרה. מחר עוד משחקים, שלושת המשחקים האחרים ברבע הגמר, והליגה תתחדש ב-18 בינואר 2019, שנה חדשה, וזה המאני טיים של העונה. בשנים עברו לא היה פגרה על חג המולד, ושחקנים זרים היו צריכים למצוא איזשהו פתרון לעניין הזה, וזה יפה שהליגה הבינה שיש פה הרבה מאוד זרים שמגיע להם לבקר בבית. הנה צרפתי. אשדוד פותחת מצוין עם הגנה מאוד גבוהה ואגרסיבית. כהן זורק את זה גבוה, החטאה הראשונה. והנה המתפרצת, טל הרשקוביץ אוהב לרוץ בכנף, וגם להפקיע! 1-0 אשדוד. על זה בדיוק דיבר עידן, על הירידה להגנה, טל גונב, איך שעולה הזריקה לשער, הוא מיד פורץ קדימה, מסירה מצוינת של סטויקוביץ', וזה מה שהפועל ראשון לא יכולה להרשות לעצמה, כי היא כרגע אין לה את היכולת לסטופים האלו ולרוץ, היא צריכה משחק יותר איטי. 2-5, זה היה מאזן ההבקעות של טל הרשקוביץ' במשחק הקודם, בליגה. יופי של מסירה. טוב, חממי מחטיא את המסגרת, ויש כדור משבעה מטרים. עם משחק מסוכן שם של קלדרון. רגע, או של הרשקוביץ. לא הבנתי, נשרק פנדל או לא? כן, נשרק פנדל. כן, נשרק פנדל, בוא נראה אם הייתה פה כניסה להרחבה. גבולי, אבל שוב, זה... פרן היה שם בזווית טובה. אם השופטים הולכים להקפיד על זה, אז שיקפידו על זה עד הסוף, גם אם זה כניסה קטנה עם הרגל ודחיפה קטנה עם היד, אין סיבה לזה, פשוט לתת לשחקן לזרוק. 6-6 מהקו במשחק הקודם לערן צרפתי. לא החטיא. איזו הצלה גדולה של טומיסלב סטויקוביץ'. אתה לא לוקח על זה את הקרדיט? שנכנסת אותו אחרי כל ה-6-6. נכון, הגיע הזמן, 6-7. עכשיו ה-6-7 בצירוף שני המשחקים, זה עדיין מאזן טוב בסך הכל. אבל בוא נפריד ביניהם שלא נעשה לו עין. אז ערן צריך את הנוכחות שלו מהקו, אין מה לעשות. אמרנו פחות שערים אולי מהשדה, אבל מהקו הוא חייב לתת את התפוקה. שיר התקנה אותנו שאדיר כהן פצוע בגלל שבר במסרי כף הרגל, פציעה שתשבית אותו למשהו כמו 3 שבועות, ישוב אחרי הפגרה הקצרה. לנגהנס, מחצית ראשונה לא טובה במשחק הקודם, אבל המחצית השנייה שלו הייתה הרבה יותר טובה, סיים את המשחק עם 6 שערים. מ-10 זריקות. כן, בכל זאת, אם מישהו מופתע לראות שחקן עם עבר בבונדסליגה פה בארץ, אחרי שנתיים של פציעות, הוא חיפש גם באיזשהו מקום להתאושש כאן בארץ, ולכן גם לוקח לו קצת זמן להיכנס למשחקים, הוא עדיין לא בכושר משחק מלא, אבל נראה שקלו פה טוב החבר'ה של אשדוד. יופי של עבודה של עומרי. עולה, זורק עם הטיית גב קצת, אבל זורק לארוך, מפתיע שם. עומרי קושמרו. כבש רק שער אחד במשחק הקודם. צהוב שני להפועל אשדוד, הפעם זה ליוסי ביטרמן, ששומר יחד עם טל הרשקוביץ בעמדה אחת. אולג עושה פה בחוכמה, מאפשר לגבור לשמור אוויר להתקפה, לא שם אותו בהגנה למרות שהוא שיחק הרבה במשחק הקודם בהגנה בעמדה 2 ו-3. בינתיים זה עובד טוב. צרפתי, סלס, הנה, זה השער הראשון שהוא כובש מול הפועל אשדוד. במשחק הקודם הוא סיים עם 0-6 שער, מאוד חשוב. זה יכניס ביטחון לשחקן בן 19. מאוד, יופי של מסירה ותפיסה. איזה גול. שער ראשון לטל הרשקוביץ. שני. שני? ראשון. ראשון. זה של שי הרשקוביץ. ראשון של שי. טל כבש אחד, שי כובש את השני. ויש עוד כדור משבעה מטרים. נראה שוב את צרפתי. אני חושב שירון ואסף השופטים החליטו שהם יהיו קפדנים עד מאוד מתחילת המשחק, בדיוק בשביל למנוע את מה שדיברנו על זה, את המשחק האגרסיבי, על כל קוצו של יוד, ונובק בוסקוביץ'. בוא נראה איך הוא יורד חזרה לחילוף. שמע, הסתירו אותו, כובש שער ראשון אחרי יותר מחודש. נובק. היידה, יפה. כיף לראות אותו חוזר למגרשים. פציעה מאוד לא פשוטה באכילס. הפועל ראשון אמרו שהוא יהיה כשיר. אכילס גם עכשיו? כן. אני בטוח שזה משהו יותר מפסעתי הפעם, אבל אכילס הרי היה... זה היה מפסע, נכון. אז הוא עבר את הניתוח באכילס, זה היה... והתאושש מזה. היינו עמומים שהוא חזר מזה ככה. תשמע, והנה הוא חוזר. מדהים. יאללה, שרק יהיה בריא. נשמרו, קבל מקלדרון, לנגהנס עוד לא זרק לשער. עכשיו הוא עושה את זה.
לפינה הנכונה. בעיקר, בעיקר הוא זורק לפינה הקצרה, זה גם נוח לו וגם קשה מאוד לשוער לקחת את זה בגלל הגובה שממנו הוא זורק. טוב, פציעה מצוינת, זה כרטיס שלישי, צהוב שלישי ואחרון לחובתה של הפועל אשדוד, קושמרו מתכבד. וכל הצהובים על עבירות רכות, פעם אחת משיכה בחולצה, עכשיו לפיבוט ועוד פעמיים על פנדלים גבולים. כלומר, הם לא קיבלו אפילו צהוב אחד על פאול חזק, ונראה אם באמת יתחילו להוציא אותם לשתי דקות על אותם עבירות רכות, מה שהם עושים בינתיים. סלס, גררה, עבירה עליו. גררה נכנס מצוין למצבים של או פאול או גול, זאת אומרת, הוא לא יאבד כדור בסיטואציה הזאת. חזר מהפציעה שלו מול דימונה בשמינית הגמר, משחק שנערך בביתה של מכבי דימונה ביום שני. גלגל כפול, קודם ראינו את גיא זורק. סלס, צרפתי נותן לו שוב, גררה, מחכה גיא כהן בפינה. עבודה הגנתית מצוינת של אשדוד בינתיים. גם הפנדלים היו על דברים גבוליים, כלומר, הפועל ראשון חוץ מהזריקה של שון סלס, עוד לא הגיע למצב זריקה נוח. צרפתי, שוב, סטויקוביץ'. צירה שנייה שלו. מכיר את צרפתי טוב, צרפתי מאוד אוהב את החצאי גובה, יופי עומרי! וואו, ותשמע, אתה רואה כאן את הרשקוביץ מסיים בפעם השנייה, עידן מימון עם טיימאוט, הפועל אשדוד, בור 1-5-2. הירידה להגנה, איפה הירידה להגנה? מרכז ההגנה, זה המקום שקריטי שיהיה בו מישהו שיחסה את הפיבוט. גדול אבי מגיע מחילוף מוחם. אנחנו לא עושים. הגנתית חמישה גולים, ופחות משבע דקות. דיברנו על פאולים, על הזר, על היד הזורקת, הוא מקבל כדור, הם רצים עלינו, אנחנו לא ירדים להגנה. אתם לא ירדים להגנה. זה לא הגיוני שאנחנו מקבלים מעברים ככה בכזאת קלות. לפני חילוף תרדו להגנה. נראה לכם הגיוני? ובהתקפה, מספיק לתקוע כדור, שחררו כדור מהיד. כל אחד תוקע כדור בפאול. אנחנו עושים את השמונה ימין עכשיו. שמונה ימין, תלך אחד על אחד עליו, שון. אחד על אחד, תבוא על הגב ערן. גיא, אתה בא לא לאמצע. על מספר שתיים, שון נשאר שם על האמצע. אוקיי, ואז תסתכל על יובל באוויר. אוקיי? ואם לא, תמשיכו כדור ותנצלו לשחקו מספר שתיים והשי, הצלבות. יאללה חבר'ה, יאללה. אני חשבתי שלא אכפת לו. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, סמסו את המילה שחקן, את שמו למספר המופיע, אולי תסכו בפרס. העין האנושית מבדילה בין 10 מיליון צבעים. נסו אותה. הייסנס יולט טיווי. פרידום איז בייסיק. הודיז. כשיש שם ישרגז, לא חם טיפ-טיפה. זה חם ים בבא. יצא לנו לראות שם את עומרי קושמרו מעורב בארבעה מתוך חמשת השערים, שני אסיסטים, שני שערים, פתיחה מצוינת שלו, וכרגע אשדוד לא מרגישה את חסרונו של אדיר. משחק יפה עומרי. סך הכל דקה שביעית שעומדת להסתיים, יתרון יציב של הפועל אשדוד. יופי של עבודה הגנתית, קשה למסור באוויר לגררה. קשה לחדור את ה-6-0 של אולג בוטנקו. וזה עוד יותר קשה כשאין חזריקות מבחוץ, שון סלס חייב לזרוק מבחוץ, הוא לא יכול ללכת כל הזמן על המסירות האלו. פועל אשדוד היא קבוצת ההגנה הטובה ביותר בליגה, העונה. סלס, עוד מעט היה תונף למשחק פסיבי של הפועל ראשון, גררה, מצליף בכדור הזה. אותו מהלך שוב ושוב, הוא חופר וחופר וחופר, קשה מאוד לעמוד לו מול היד, כי ברגע שאתה לוקח את ה... קצת יותר שמאלה בתור מגן, הוא מצליח לחדור בין שני שחקני הגנה בניטור. שחקן שיש לו מהלך אחד מאוד חזק, וזה בדיוק מה שראינו עכשיו. גבור לנגנץ בחילופי הגנה התקפה עם יוסי ביטרמן. קלדרון, קושמרו. כדור ללנגנץ, מי שומר לקצר, אותו? עוד פעם לקצר. פנוי לגמרי. צריכים כבר לקלוט את זה, הוא זורק בכל הכוח לקצר, גם דיאנוביץ' צריך להיות מוכן לזה כבר. אין ספק, ההגנה של הפועל ראשון, אם תמשיך ככה בהירקות, תצטרך לצאת אולי ל-5-1 גבוה, כי כרגע ב-6-0 הם מקבלים הרבה זריקות יחסית נוחות. כן, אתה רואה לפתע את ההגנה נפרצת כאן בין האחד, בין האחד לשתיים, ולנגנץ נותר פנוי, יש עבירת תוקף. הרבה פעמים שרואים שחקני פינה יורדים לפיבוט שני,
מאמנים אומרים להם, עזבו חסימות, רק תעמדו ותקבלו כדור. כל פעם שמנסים לחסום, אנחנו לא באמת יודעים שחקני פינה. תשמע, רוני סיין עקומה עם שי הרשקוביץ, יצא כדור עקום. לא עבד שם על ההגנה של הפועל ראשון הפעם. לא עבד. ינסה שוב. שחקן מאוד חכם. ריקו שמרו. הוא מבין היטב שהפועל ראשון, ככל שיתקבל יותר זריקות מבחוץ, וזה מה שהיא מקבלת, תצא יותר גבוה, ולהרשקוביץ יש שם מלא מקום לזוז, והוא עושה את זה היטב. הרשקוביץ עכשיו בעניין עם עידו לוי. נראה מי הוא חק ראשון מביניהם לשתי דקות, האימור שלי, הוותיק יותר, לוי. כן. קושמרו. זורק ו... דיאנוביץ' עוצר אותו. יופי של עבודה של דיאנוביץ'. סגר גם את שרון שלם. סגר יפה, פתח לו את הקצר ואז סגר. בואו נראה את הפועל ראשון מנצלת את זה. האם הפועל ראשון מקטינה עכשיו את ההפרש לשני שערים בלבד? עבירה על גררה של קושמרו. גררה מחדש משחק. לזרוק הוא לא יכול. צרפתי מכניס טוב. עכשיו יש שתי דקות לביטרמן. ויוסי ביטרמן ייקח את המנוחה בפעם הראשונה. כן, אבל אם כבר שתי דקות, אז שתי דקות שמונות שער, עם שקלים מקבל את הכדור הזה, הוא לבד מול שוער. אז לפחות הוא מאפשר להגנה שלו לנסות לפצות על חסרונו. אני אחזיר אותך למשפר, אנחנו אומרים כל הזמן, דניאל שקלים, דניאל שקלים, אחיו אמירן שקלים, הכדורגלן. משפחת שקלים מוכרת לך מאיפה? השטיחים. לא, אני... כן, סוחרי שטיחים, הרבה מאוד שנים. בזמנו, כשהוא נפצע וקרע את הרצועה בברך, עמד שרון לא היה מוכנים לשלם, אז המשפחה הייתה צריכה לקחת על עצמה את העול, וטוב עשו, כי יצא להם, שיש להם שחקן עכשיו פיבוט יופי של פיבוט. סוחרי שטיחים עם מוניטין ארוך שנים. יופי של הנעת כדור. וגיא כהן כובש. להפועל ראשון, 6-4. סוף סוף ראינו את הפועל ראשון עם סטופ בהגנה ועם שער בצד השני. סיומת קלאסית לשישה נגד חמישה, מניעים כדור כמו שצריך, המקשר נכנס בין 2-1, מושך איתו את המגן ושחרור מצוין לגיא, שבמשחק הקודם נפל כמה פעמים בזריקות האלו, ולכן הוא חיכה לראות קודם כל לאן סטויקוביץ' הולך, הוא הלך לארוך, גיא שבר לו לחיבור הקרוב. קויון כהן, הקפטן העונה של הפועל ראשון לציון, שעכשיו צריכה לייצר מהלך הגנתי נוסף. טל הרשקוביץ, קושמרו, קלדרון. כן, אשדוד בלי שוער בשער, כמו רוב קבוצות הליגה, משחקת שישה נגד שישה בהתקפה, אבל בלי שוער. ומחדשו משחק. סטויקוביץ' עכשיו חוזר לשער. קלדרון מזהה את הפרצה. עכשיו יד לפסיבי כבר. יש להם שש מסירות להשלים זריקה, עוד זריקה לקצר, רק שהפעם זה מעל השאר. זה בדיוק מה שהפועל ראשון צריכה, היא צריכה התקפות ארוכות של אשדוד, בלי הריצות המהירות שלהם, בלי הזריקות הפנויות מהפיבוט, ואז יש להם צ'אנס באמת להניש. סלס מוריד את הכדור הזה, כדור טוב שלו ממצב לא פשוט, ומי שחטף שם הוא טל הרשקוביץ. אין לי מושג מה אתה שריקה שם, טל לא עשה שום דבר, פשוט נתנו להם כדור במתנה פה. משחק על פסיבי, צרפתי לא מצליח לעבור את סטויקוביץ'. עכשיו יד לפסיבי באמת. גררה. יופי של הגנה של דור, לא נותן לגררה, למרות שיש לו הרבה שטח לעבוד שם לגררה. זהו, עכשיו באמת הרכב מלא, יותר קשה להם מהפועל ראשון. צרפת יזרוק תחת לחץ. כן, אבל שופטים, אני לא יודע אם הם ספרו מסירות, אבל לפי דעתי הגענו או לשש או קרוב מאוד לזה כבר. כן, מהלך אחד ששני. אגב, הם יכולים גם לתת יותר משש מסירות, זה תלוי בקצב הניסיונות או במקבץ הניסיונות או ברצון לנסות. לא יודע שהם יכולים לתת יותר, חשבתי שהם יכולים לתת פחות. יכולים גם לתת פחות. טל הרשקוביץ, קושמרו, קלדרון, מי יזרוק לשער בהפועל אשדוד? קושמרו חטף. צהוב לעידו לוי. גם כשהוא רחוק מהמהלך, איך שהוא מקבל את הצהוב. יכול להיות שעל תפיסת חולצה או משהו כזה. הוא החשוד המיידי. חשוד המיידי. לא, זה לא חוכמה שאימרת עליו בתור המוצב הראשון, באמת. כן, עידו לוי סדרת טלוויזיה. חשוד מיידי. סדרה או סרט?
פשוט המיידי יש גם סדרה, לא? חייזר סוזה. כן? קשמרו, קלדרון ללנג הנס, קלדרון. מה זה היה? ניסה לתפוס ביד אחת, לא עבד, במקום לתפוס ולשחרר בסירה. הוא אמר בוא נתפוס עוד צעד, נראה מישהו יראה. ומאחורה מגיע סלס. קדימה, עוד מסירה ועוד מסירה. נכנס בפעם הראשונה מאז הפציעה. של שי הרשקוביץ. סאבו מסטר בהפועל ראשון לציון. איבוד כדור עכשיו של טל הרשקוביץ. והנה הפועל ראשון לציון. אשדוד תקועה על 6 שערים לא מעט זמן. כן, אם ימשיכו ככה אני בטוח שאולג ייקח את הפסק זמן. עכשיו, איתן עושה מה שהוא עושה הרבה פעמים כשהתקפה שלו תקועה. הוא עולה לשחק 7 נגד 6, כרגע ישחקו בטח עם 2 פיבוטים. עכשיו תהיה הזדמנות באמת לנצל את, את היתרון המספרי בשביל להגיע למצב זריקה טוב, כי 6 נגד 6 הם מאוד מתקשים. מסטר, גררה. וואו, הוא עולה שם לזרוק לבד. הוא פוגע לדעתי בפרצוף של... כן. הוא זרק ממש עליו. כן. אבל אשדוד ששמרה כל כך טוב, תראה, הוא עולה, מנטר, ואז פשוט עוזבים אותו. שיהיה לו בהצלחה. לא יודע מה היה שם. אבל גררה עם שער שני במשחק הזה. בכל מקרה, איכשהו... 6-5, הפועל ראשון, במאמצים עילאיים, מחזירים את עצמם למשחק, וטוב שכך, לפחות מבחינתנו, הרבה יותר מעניין. 6-5, כאן אצלנו. אגב, אני תוהה מתי כאן נעלה, אולי הם יקחו את תלוחות התוצאות שככה מותקנים כאן בקיר שמאחורינו, ויתקינו אותם במקום שכל יושבי האולם יוכלו לראות, ובהם גם אנחנו, השחקנים, המאמנים, אנשי המזכירות שגם לא מצליחים לראות, ואנחנו מספקים לאנשי המזכירות מוניטור ומצלמה, כדי שהם יוכלו לראות את לוחות התוצאות פה באולם. יש שני לוחות, שניהם מותקנים. לא מכיר אולמות כאלו באולם בכלל, גם לא בארץ. אין אולמות כאלו, מי שהתקין פה את הלוחות האלה, מה אני אגיד לך? מחכמי חלק, איזה גול. מצב זריקה קשה, טל הרשקוביץ שם, אבל גבו כבר חייב אותו, הוא נכנס בין 2-1 ושחרר לו כדור מוקפץ. הוא שחרר את הפלומבה, את הסתימה שהייתה בהתקפה של הפועל אשדוד. אנחנו עוד מעט סוגרים רבע שעה ראשונה במשחק הזה, 7-5 לאשדודים. שוב הפועל ראשון 7 נגד 6 עכשיו בהתקפה. זה אומר קצת יותר צפוף, אבל מצד שני יש יתרון מספרי. והנה בוא נראות, מנצלים את זה. חממי, לשער של חממי, 7-6. עוז חממי. לא כבש במשחק הקודם ביום שישי. סיים עם 0-5. זה מגיע בזכות באמת היתרון המספרי, שסוף סוף יש לו מצב זריקה נוח. עושה בצדק קושמר, הוא רואה שההתקפה קצת תקועה. עובר לחילוף הגנה התקפה. עכשיו שי הרשקוביץ יוצא קצת לנשום אוויר בהתקפות, וביטרמן על הקו. יש עוד הרבה זמן במחצית הזו. אני חושב שהבשורות הטובות של עידן מימון מאז פסק הזמן שלו, הקבוצה חזרה לחיים. וגם מבינה עוד, כמעט ו... פה משיכה בחולצה כנראה שהובילה לשריקה. אבל בכל מקרה, מה שעידן עשה, וזה טוב, זה להזכיר לחבר'ה שלו שפה זה גביע. זה לא, אין זמן לברוח. גם אחרי 6 דקות צריך להיות מאופסים. משפחת ינקו שם ביציע. בהרכב מלא או השופטים. חלקי, כן? כן. ינקו סיניור וינקו ג'וניור. כן. יופי לנגנץ. של הטייה, פנטסטי לנגנץ. חממי בחוץ? לא, חממי מסדר פנדל להפועל אשדוד. כן, אבל כשוטר, ברגע שאתה רואה שמספר 2 נמשך עם הפיבוט, ואפשר לראות את זה עוד שנייה, הנה תראה. ברגע שסאבו נמשך עם הפיבוט, כשוטר אתה חייב לתקוף את הקצר, וזה חוכמת משחק נהדרת שלו. טוב לראות.
טל הרשקוביץ בא היום הרבה יותר חד מהמשחק הקודם. הוא עם 3-3. טל הרשקוביץ במשחק טוב הערב. מעניין לראות כמה זמן סאבו יצליח להחזיק, כי נראה שהוא חושש לשחק, הוא לא נכנס עכשיו בכל הכוח, מפחד על הרגל. הקרב על מקום בחצי גמר הגביע. גררה, עוד זריקה גדולה. עוד זריקה שפוגעת בשוער ונכנסת. הוא כאילו הולך על סטויקוביץ', הוא מראה, מכיר את סטויקוביץ', הם שיחקו יחד. והוא כל פעם, הוא עבירת תוקף של קלדרון, ומתפתח כאן מומנטום, הפועל ראשון יכולה עכשיו להשיג את השוויון. וואי, סבו נראה דואב. חוזר מפציעה, בחור. לקח פה את הנגד בצורה מצוינת. ברגע שאתה מוסר למרכז קרוב להגנה, אז יש סיכוי להוציא את הפאול נגד כמו שקרה עכשיו. זה מה שהיה יפה. סבו מסטר נראה יותר כמו איזה קיבוצניק, נכון? מלח הארץ. נראה פחות סאבו מסטר. פחות סאבו מסטר. סאבו נותן לגררה. כדור לא יורד אל הפינה, סלס לא ממהר לזרוק. גררה, מטעה. בינתיים השבע נגד שש של הפועל ראשון עובד מצוין. הם מבקיעים גול בכל התקפה. איך שאמרתי, זה סאבו מחטיא. להיכנס גם ל... מומנטום התקפי טוב מבחינת סאבו מסטר, ייקח זמן, אבל הוא גם חשוב במשחק ההגנה של הפועל ראשון לציון מול אשדוד. לנגנץ היא יצירה טובה של דיאנוביץ'. קטע ההבדל בין, למה? בין זריקה לארוך של לנגנץ לקצר. הוא גם זורק את זה יותר חלש, קשה לו להגיע בכל הכוח, וזה גם נראה ש... תן לי הסבר לזה, הרי זריקה זו זריקה, לא? לא, אז קודם כל, מנח הכתף פה הוא חשוב. ובעיקר אם זה שחקן שעבר פציעה בפלג גוף עליון, שאני לא יודע אם שם הייתה הפציעה שלו, אבל אתה רואה שהזריקה באה מהצד, יותר קשה לו לייצר עוצמה. כשהוא מגיע זריקה מלמעלה, הוא נותן טיל מדויק לפינה הקרובה. בואו נראה מה היה לנו פה. עידו לביא, שתי דקות. האימור הצליח, נכון? כן, אבל על מה, על מה? על זה שפיבוט יעבור אותך ויעבור לצד השני. אני לא ראיתי מה קרה שם, נחכה לראות אולי... דחף אותו עם שתי ידיים ישרות. אולי נקבל ריפלי מזווית, מה שנקרא זווית סודית, שתאפשר לנו לראות את זה. בוא נראה, זווית פנטסטית, ופשוט מיותר. לא, זה כן, זה שתי דקות מוצדקות. זה בסדר שיש שם חצי השגה. אני חשבתי שאתה בא בטענות השופטים. לא, מה פתאום? איך אני יכול... עזוב, עם עידו לביא, איך אפשר לבוא בטענות לשופטים? גם אם הפעם הם טעו בסטטיסטיקה, זה קשה. אני אספר לך את הסיפור על הצב והזה, והקרב, נכון? הצב והקרב, כן, אוקיי. כן, כשהקרב אמר לצב, בוא, תסע אותי על הגב שלך, בוא נעבור את הנער. הוא אמר לו, מה, השתגעת? אני אוציא את הראש בזמן השחייה ואתה תעקוץ אותי ואני אמות. הוא אומר, לא, אני עליך, הרי מה... זה היה מה, נכון? אז נכנסו שניהם למים, כמובן שבאמצע הנער, הופ! הקרב עוקץ את הצב, הצב אומר לו, אידיוט, עכשיו שנייה מור נדבר, אומר, מה לעשות, זה באופי שלי. מה לעשות, זה באופי של עידו לביא. זה באופי שלו, זה באופי. טל הרשקוביץ זופר הרבה שערים. שלא ניתן, שחקן הגנה מצוין, יופי של תרומה לקבוצה שנה שעברה באליפות, אבל כמו שאתה אומר, שתי דקות עם שטותיים, זה עידו יודע לעשות. פועל ראשון גם בשחקן פחות עכשיו, בואו נראה אותם מה הם מוציאים מזה. סטויקוביץ' לא במשחק. כן, לא משחק גדול שלו. מה, חממי הולך ומשתפר. הפועל ראשון מנסה ללחוץ. יופי של טכניקה של יוסי ביטרמן. מחכה עם הכדור, מחכה, מחכה. נותן לו מושיקו להיות זה שקופץ. תגיד לו וולקאם ליוסי ביטרמן, שער ראשון שלו. כן, אז לא דיברנו על החילוף בשער הפועל ראשון, מושיקו אלימלך. מקבל פה הזדמנות לחפר על משחק שהיה לו קצת פחות טוב נגד אשדוד במשחק הקודם, ודווקא אחיו, אולי ליבגוד, נכנס ונתן יופי של מחצית שנייה, שחקן נוער, שבא אחרי הפציעה של דיאנוביץ'. הדקה 21 במחצית הראשונה, רבע גמר גביע המדינה, לעונת 2018-19, גררה, פועל ראשון רוצה לחזור לפני שאשדוד שוב תברח כאן ליתרון 3 שערים. ושי הרשקוביץ מוריד את גררה לפרקט. היד בפסיבי. בוא נראה את זה. רק מופע ולתקין פשוט
גררה עם המומנטום גם משך אותו לרצפה. סך הכל אם חסר לאשדוד משהו בינתיים, זה הגנה קצת יותר נושכת. אם עושים את העבודה נכון, טקטית, אתה לא רואה את השחקנים של הפועל ראשון מפחדים להיכנס קרוב אליהם. הם מגיעים, עושים שם את הצעדים שלהם, לפעמים זורקים על השוער, לפעמים בין שחקני הגנה, אשדוד צריכים קצת יותר נושך, קצת יותר אגרסיבי. השעון רץ. סלס עולה לזריקה, כדור חכם של שון סלס. שער חשוב שני שלו במשחק הזה. זה עם דחיפה לחזה, כלומר הוא מאבד קצת מהמומנטום, אפשר לראות איך שהוא עולה, הוא מקבל את הדחיפה ועדיין מייצר יופי של סיומת לפינה הקצרה. 10-9, זה הרבה יותר צמוד ממה שראינו כאן ביום שישי האחרון. כן, הרבה החלטות טובות של עידן במשחק הזה, הוא למד מהמשחק הקודם, לא לחכות עד שהחבר'ה שלו התאוששו בעצמם, הוא עוזר להם הרבה בהתאוששויות. ההחלטה להשתמש בשי נתן כפיבוט שני, לתת לו הרבה זמן מנוחה, ואז להחזיר אותו להגנה. דווקא אשדוד לא מנצלת את הסגל שלהם, יותם טל עוד לא שיחק דקה. מעניין אולי מולג שומר אותו למחצית השנייה. תשמרו, חופר פנימה ועובר עבירת תוקף על שקלים, שהתמקם שם בחוכמה. הנה צרפתי, אנחנו בדרך לשוויון, מאחור סלס! וסטויקוביץ' מציל! סלס שינה, את שתי הזריקות הראשונות הוא זרק למטה, זריקה אחת למעלה עכשיו, אבל לא מספיק גבוה. יופי של הטייה של דור! דור קלדרון. יופי של עבודה, עושה פה ימין שמאל עם כל הביטחון שלו, הנה אפשר לראות את זה, זה אומנם גבולי צעדים כי הוא הוסיף שם צעד רביעי, אבל אם השחקן תופס את הכדור ביד רגע לפני שהוא מתחיל את ההטייה ורק אז עושה צעד, אז זה צעד שלא נספר, אז שם היה גבולי. בכל מקרה שתי דקות לערן צרפתי. המורחק השני הערב של הפועל ראשון לציון. עד 10-9, הפועל אשדוד. האורחת ניצחה בהפרש של 5 שערים במשחק הליגה ביום שישי האחרון, ויובל גררה משאיר את התקווה בחיים. אחת לכמה זמן משתחררת לו זריקות, משתחררות לו זריקות שאין עוד אף אחד בליגה, שיכולת את תחתית 109 מטרים אלכסונית לחיבור הרחוק. איזה שוער יכול לקחת כדור כזה? רביעי ליובל גררה. הוא בינתיים משחק מצוין, ואיך שאמרתי, יותם טל לא שיחק עדיין. נכנס לו יתם טל, אבל דווקא במקום קלדרון, אולי איזה פציונת או משהו כזה, כי דווקא קושמרו נראה שכבר אין לו אוויר. פסק זמן של אולג בוטנקו, הראשון שלו. משיקו אלימלך בשער של הפועל ראשון לציון. לפתוח פתרון. שטויות, למה לא יצאת עכשיו לשחקן? אומרים, את הדברים פשוטים. עכשיו, קודם כל, אתה דור, אתה חוזר, עושים יתרון. בסדר, כמו שצריך, אבל איום, אתם לא מאמין שם. זה אחד. שתיים, חבר'ה, אנחנו בהגנה, אם שמתם לב, כל הזמן, כמעט דקה. בסוף אתם לא עושים את האווירה שאנחנו צריכים לעשות אותה. חייבים לעשות אותה. בסדר? עכשיו, חובה במעבר, חובה לבוא ולהתחלף עם גבו. חובה, אחד ממכם, יוסי, מדבר עם שי, בסדר? ואז אתם משחקים פתוח מעבר. טוב? יאללה. 8 דקות, בואו נתן להישאר בריכוז שלנו. הפועל, אשדוד! עוד הזדמנות שלכם לבחור את השחקן המצטיין במשחק הזה, פרסים מתנת. אתם מעודדים, ניצחתם עוד לפני שהתחלתם לשחק. להתאגדות להסתדרות, כוכבית 2383. חוזרים מפסק הזמן, מיד השעון יתחיל כאן לרוץ. אנחנו מקבלים פה מחצית ראשונה הרבה יותר טובה מהמחצית הראשונה שקיבלנו משחק ביום שישי. שתי הקבוצות הגיעו היום לשחק כדוריד, וזה טוב. הרבה הנעת כדור איכותית, מסירות בזמן הנכון, זריקות
יפות. אחד ההבדלים הגדולים זה שסטויקוביץ' היום פחות טוב בינתיים באשדוד. ולנגנץ לקרוב. לנגנץ מגוון. לקרוב על משמאל בסממי, בשמאל משמאל. הוא מגוון יפה, הוא זורק הפעם לארוך, עם תנועה לארוך. הוא משך שמאלה. הוא עושה איזו זריקה לקצר. נכון, שוב, זה יותר נוח לו לזרוק לפינה שקרובה יותר אליו. אבל במקרה הזה, ההבדל הוא שהוא בא בתנועה באמת רחבה, ועידן דיבר על זה בפסק זמן, צריך לעמוד לו מול היד, זה לא שחקן שיעבור אותך עכשיו, אם אתה תתמקם מולו קצת יותר אלכסוני, צריך לעמוד לו מול היד, לקבל את הכתף מול מרכז הגוף, כבר בתחילת התנועה שלו. פועל ראשון רוצה שער, היא יודעת שזה חשוב להמשך המשחק. יש יד לפסיבי עכשיו, איזה גול נהדר, סאבו מסטר. שער ראשון שלו מאז שנפצע. ואנחנו רואים משחק צמוד צמוד. היינו פה קצת בלבול אצל הפועל ראשון, שיחקו כמה דקות, כמה שניות עם חמישה שחקנים, לא ידעו מה קורה בחילוף. לא רצו להיתקע עם הרחקה לשתי דקות, כי הם הכניסו אחד יותר מדי. לנגנץ. וזה מה שעשה עכשיו עידו לוי, שלא עשה כל ההתקפות הקודמות, הוא הלך מול היד שלו ומנע ממנו להתקדם לארוך. דחף אותו לקצר. קלדרון עם חדירה. טובה! דור קלדרון. שער חשוב של דור קלדרון. איפה העזרה שם של שון סלס? חייב לבוא ולצופף לכיוון דניאל שקלים, להכריח את דור לעשות עוד מסירה. דור עם הטיית מסירה מצוינת. יופי של גול. עכשיו אנחנו רואים עוד פעם את ההרכב הנמוך של הפועל ראשון, כשערן ויובל משחקים באחוריים, סבו עכשיו חוזר לנוע. מהצד השני גבור משחק בהגנה, זה דבר שלא ראינו בכלל היום. כדור הזה מעל השער, לא, צולל פנימה. תראה מה עושה דניאל שקלים. שתי דקות לגבור. על המשיכה הזאת בחולצה של דניאל שקלים, אפשר לראות את זה כאן. ועשה יפה מאוד ערן צרפתי, ראה שגבור עם הגב אליו, שהוא בכלל לא רואה אותו, נתן כדור מוקפץ יפה שרק השחקן שלו יוכל להגיע. עכשיו אשדוד עם שני פיבוטים, שחקן פחות, שני פיבוטים, יש בזה סיכון גדול, כי אין לך מרכז, פוטנציאל, לא הנה, הם החזירו חזרה את... לא, הם עוד פעם שני פיבוטים, זאת אומרת שאין מרכז, מסירה מצד לצד, יש בזה סיכון של איבוד כדור והזריקה בשער ריק. ומי יזרוק? איבוד כדור של אשדוד. הפועל ראשון עכשיו מקבל את שאנס לקבוע כאן את השוויון. כן, סטויקוביץ' בינתיים חזר לשער. יש להפועל אשדוד שוער אתלטי, בספרינט לשער. זה ממש שוער אתלטיקו מדריד. עשה את זה יפה. גררה, סלס. צרפתי, תראה, ברחוק גיא כהן מחכה, כדורים לא מגיעים אליו. וואו. מה עושה גררה? אז הוא עושה סבסוב על המקום. לשלוח כדור בצד השני לגיא כהן, זה גול, הוא פנוי לגמרי. נכון, הם שישה נגד חמישה ולא מנצלים את זה כרגע בהנעת כדור טובה. הנה, עכשיו זה יורד לגיא כהן, מכניס אותו לסלס. ההגנה טובה שם של שרון שלם, מונע את הזריקה ומיד בא לצמצם. הוא לפחות מבחינה הגנתית עושה את העבודה שלו. שלוש דקות ועוד מספר שניות. איזה גול! גררה קובע שוויון! קבל החלטות טובות, מוסר בזמן הנכון, זורק בזמן הנכון, ובעיקר אוכל את סטויקוביץ' בלי מלח. הוא עוד פעם זרק למקום שבו סטויקוביץ' היה, והוא הלך שמאלה, והכדור הלך... תפס את מקומו הריק. ובעיקר משלים פה חמישיית שערים במחצית הראשונה, יובל גררה. הפועל ראשון נראית הרבה יותר טוב מכפי שנראתה ביום שישי האחרון. קודם כל, היא חוזרת כאן מפיגור שלושה שערים. ביום שישי, אשדוד רק ברחה וברחה וברחה. והנה השער הזה של דור קלדרון. דור בינתיים, אחרי פתיחה קצת מאוססת, תופס את המקום שלו במרכז ההתקפה של אשדוד. לוקח את הזריקות, שחרר את הכדורים לחברים שלו. הפסיקו קצת להפעיל שם את שי הרשקוביץ, וזה קצת פוגע בהם. אבל הם מבחינתם בהתקפה עומדת, מצליחים לייצר שערים בצורה די יציבה.
אנחנו אל תוך הדקתיים האחרונות של המשחק הזה. יופי, ערן צרפתי. שקלים משתחרר וסטויקוביץ' בעצירת המשחק. דניאל שקלים, כל משחק יש לו את האחד הזה שהוא עולה ונותן טיל על השוער. אני מקווה בשבילו שזה היה האחרון שלו להיום. אשדוד יכולה לחזור עכשיו ליתרון שני שערים. הכדור הזה של יותם טל. אשדוד לא ממהרת, היא רוצה כמה שפחות פוזיישנים עד לסיום המשחק, והיא תנצל את ההתקפה הזו, אני מניח, עד תום. כן, יש לה את ההגנה העדיפה, וכמו שאתה אומר, היא רוצה לנצל את הפחות פוזיישנים, ושהיתרון יהיה לצד ההגנתי. יש עבירה, שקלים מורחק. שקלים. בפעם הראשונה, המורחק השלישי במחצית הזו מהפועל ראשון לציון. זה שהוא מת שם ומדבר עם השופטים, זה אני לא מבין. מה קרה? ביטלו את השתי דקות? מה, אני לא מבין, מה יש להתלונן פה בכלל? לא, יורד. זה הכי שתי דקות שיש בעולם. הוא זוכר שבקבוצת הנערים, כשהוא שיחק, זה לא הייתה עבירה. לא, זה... היו נותנים עוד שתי דקות לשחקן שהיה עושה את זה, בונוס. נכון, היו נותנים ארבע דקות על דבר כזה. לא, האמת שלא נכון, ארבע דקות זה בדרך כלל על ויכוחים. לא, אז זהו, אני התכוונתי שהוא קיבל, אתה יודע, נמדו להרביץ, אז הוא קיבל עוד שתי דקות בונוס. ואת עשית עבירה כזו, כשהרחיקו אותו לשתי דקות, היו אומרים לך, טוב, טוב, אנחנו חייבים לך שתי דקות, תישאר. הדקה האחרונה של המחצית הראשונה, רבע גמר גביע המדינה, אשדוד ביתרון של שער אחד בלבד, גבור לנגנץ. הולך על הזריקה הזו, מה? זה בידיים של מושיקו אלימלך, הנה המתפרצת, חממי יבקיע, ויש שוויון 14. יופי של סיומת של הפועל ראשון, חממי עולה גבוה, סיים מעל הראש, זה לא היה פאול, תראה, הוא תופס לו בחולצה. מה, זה אשמתו שהוא גבוה וחזק, נראה קצת כמו תור, האל הנורדי, זה לא אשמתו. יופי של סיומת של הפועל ראשון. וניסיון של שרון שלם. כמעט לקח את זה שם מושיקו. זהו, כמעט לא נחשב. יצא טוב, לא נספרים הכמעט. שעה ראשון לשרון שלם. 10 שניות יש עכשיו. האם אשדוד קובעת שוויון 15? השעון רץ, שתי שניות לזרוק, ותהיה שם זריקה אחת לשער. הזמן נגמר. אנחנו נצא להפסקת המחצית רק אחרי זריקה חופשית של הפועל ראשון לציון, זריקה מ-9 מטרים. כן, הסיבה שלא היה כאן פנדל זה כי היה צעדים, השופט סימן עם הידיים, אין חוק יתרון לצעדים. ואל תטעו, ערן אמנם נמוך, אבל תחמן, בוא נראה איפה הוא משחיל את הכדור הזה. יש חור בצד שמאל? לא, הולך מלמעלה וכובש! ענק, אמרתי לכם, תחמן, תחמן. זה שער נדיר של ערן צרפתי. למדתי מבויאן בוטוליה, זריקה מסובסבת כזאת, נהדרת. יופי לראות את הטכניקה הזאת של ערן, והוא ברצף של משחקים. תענוג לראות אותו משחק. מאז בויאן, אני לא ראיתי בליגה כזה גול. איזה יופי! וזה גם פוגע ביד, זה מטה את סטויקוביץ', שבוא נודה בזה מחצית ראשונה, שהוא ישמח לשכוח. שמע, כרגע אשדוד עומדת פה על ממוצע של מעבר לכמות הספיגה שלה, זה ממוצע של 30 שערים במשחק. נזכיר שהיא כובשת 26.6 שערים במשחק. שוויון 15, אחלה רבע גמר גביע. אחלה רבע גמר. בוא נשמע את עוז חממי עם שיר יונגר. שערים מכריעים שלך ושל ערן צרפתי בשניות